אני ללי, כאן זה ללי טיפולי מים. אתם מוזמנים? הבריכה קיימת כבר 11 שנים. יש כאן בעיקר טיפולי פינוק וטיפולים תהליכיים. שטיפולי פינוק זה בעצם כל מיני כאלה שבאים לחגוג, ימי נישואים, ימי הולדת, סתם להיות ביחד, טיפולים זוגיים, יחידים, כל מיני. ותהליכים זה בעצם מטופלים קבועים, יש לנו מלא עשרות כאלה, שבעצם מגיעים על בסיס או שבועי או דו-שבועי, יש אפילו חודשי, מכל מיני סיבות. זה יכול להיות טראומות, זה יכול להיות כאבים מסוימים, משהו רגשי, או פשוט איזה משהו שפשוט ממלא ומטעין. ובעצם המים יש להם יכולות וכוחות לעשות פלאים במלא מלא תחומים של החיים.